Record on this in progress, guys. It's an oi. Okay, וגם כאן. הנה אנו יוצאים לדרך למסע של שעה של תרגול גוף נפש, והיום הנושא הוא שמיים בארץ באדם, החיבור, the connection, heaven man and earth, heaven woman and earth, heaven human and earth. יחזו את הדנטיין פה, יחזו בו שאיפה עמוקה, שקיעה במרכז, גלישה, ציר, האנכי. Heaven, human and earth. שמיים, אדם, אדמה. שמיים, אדם, אדמה. שמיים, אדם, אדמה. שמיים, אדם, אדמה. שאיפה עמוקה. יופי. כן, בואו נשחרר. הבה נשחרר. אופס. קוצני, גרביטציה היא מובילה, תנו לה, נביט ביד העולה. Activate your neck muscles. פא, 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 פא. Slow down. ולאחור. ולמטה. יד שנייה קדימה. להביט בלאחור. איזה טוויסט לעמוד השדרה, איזו סחיטה של החוליות. של ה-lumbar bones, ה-thoracic bones, ה-cervical bones, אלה השמות של החוליות בעמוד השדרה. יופי, וההמשך הטבעי, אך טבעי, להתחיל להמשיך את התנועה מכאן. חוף את פני הקוף נקרא התרגיל, יש כאן עבודה נפלאה של האונות במוח, עבודה נפלאה של יד מתחלפת עם יד, צד לאחור וצד של הגוף לפנים, נכון? אנחנו חצויים פה במרכז, וכשהוא מסתובב חלק קדימה, חלק אחורה. כך התודעה שלנו מתפצלת לשניים. שעה, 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 שעה. זאת שאיפה עמוקה, זה מילוי של הריאות. זאת התרוקנות ושחרור. שאיפה עמוקה. התרוקנות ושחרור, שעה, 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 שעה,
יופי, יופי. ממשיכים עם השחרור, הפעם של כל השלד, ננער אותו על ידי הקפצת העקבים על הקרקע. הוא וואן וואן וואן, וואן וואן וואן, וואן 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 וואן, וואן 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 וואן, פעם פעם פעם, פעם פעם פעם, פעם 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 פעם. חוק את השמיים, שמיים, אדם, אדמה. הפאיה. שאיפה קודקוד עולה למעלה. נשיפה עצם הזנב שוקה. צ'ה. אינהל אפ. אקסהל דאם. צ'ה. יופי, לאחוז כדור, לחבוק אותו גדול, להסתובב על צירו, צירו צירנו, צירנו צירו, צירו של כדור הארץ הוא צירנו, צירנו הוא צירו של כדור הארץ. זהו הציר האנכי שבא מאין סוף בשמיים, חוצה אדם וחוצה אדמה וחוזר אל השמיים שמתחת, אל התהום. זהו ציר אין סוף למעלה לאין סוף למטה, והוא דו כיווני. הוא לא רק בכיוון הגרביטציה, בוץ פנימי שוקע, הוא גם עולה נגד הגרביטציה, על אותו ציר, עד שהיא זורם מטה, עד שהיא זורם מעלה על אותו ציר, הוא הייווי דו כיווני, צ'ה. צ'ה. צ'ה, הוא חי ונושם. הוא חי ונושם. יופי. עוד כמה תנועות שחרור וניכנס פנימה, עמוק יותר. אני מכוון את האצבע למטרה. אני ממקד את העיניים על המטרה. אין עמוק יותר ממיקוד, פוקוס, פוקוס, מיקוד, מיקוד, ריכוז, ריכוז, מיקוד. עין, יד, עצב, שריר, אנחנו אחד. צ'ה, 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 פם, פם, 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 צ'ה, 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 תחבוק את השמיים. נשב, צ'ה, תחבוק, נשב, תחבוק, נשב, צ'ה, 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 פעם אחת לכאן, פעם למרכז, יד שנייה לכאן, יד מרכז, התכלית היא סיבוב האגן, סיבוב האגן. עם היד, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
וכאן אנחנו באים לבוקר טוב ריאה, בוקר טוב כליה. וטפיחה חברית על הכתף. סחבקית יש לומר. פעם, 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 פעם. ולנער על ידי הקפצת עקבים. פעם, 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 פעם. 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 pam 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 cha cha pam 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 cha cha pam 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 cha cha pam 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 ya raglayim beyachad slag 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 nadne slag slag yofi ani roe avoda tova merav ani roe avoda mtsuyenet anat mi od sham tzrich litkarev rega achat eize yofi rachel nifla anat limor kol hakavod pam rishona itanu וכאן,
ממשיכים, בואו נעשה רגליים ברוחב הכתפיים, כמובן שנחבוק את השמיים, שמיפה עמוקה, הרפיה, לשקוע לרצפת האגן. ואם רוצים לשקוע עוד יותר עמוק, כי השקיעה של פלא גוף עליון יוצרת שורש, מעמיקה שורש ברגליים, אם רוצים לרדת יותר, צריך לחמם את המפרקים. נתחיל עם קרסול ריק ממשקל. אחת, שתיים, שלוש, מסתובב סביב, כסות האצבעות, סביבון. ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. צד שני, זה עושה חור בדשא. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. זה רגל קלה יותר על ההדק, קלה, קלה, קלה. אוקיי, פה יש לנו משטח שלא עושה בו חור. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. צד שני, אחת, שתיים, שלוש, חמש, שש, שבע, תשע, עשר. יופי. אנחנו ממשיכים אל עבר הברכיים. טעם, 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 גלוש. spiraling down. אחת, ארבע, שתיים, ארבע, מיה. lovely day. תודה. צ'ה, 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 צ'ה. צד שני, one, pa-pa-pa-pam, two, pa-pa-pa-pam, one, pa-pa-pa-pam, two, pa-pa-pa-pam. לכם קישוטים היום. ממשיכים אל עבר מפרקי הירך. אחת, שתיים, שלוש, שוב אתה, יש, שוב אני, שוב אתם, ששר האילנית, ושוב איתכם, שוב איתכם, ושוב איתכם, איזה כיף, איזה כיף. אני ממשיך אל מפרקי ירך, עגולים וגדולים, עגולים מסתובבים, סיבוב גדול, עצם הזנב בוחשת, ובוחשת, ובוחשת. עורב מקרקר, שעה, אם שתקו, שעה, שעה. הנשימן שואף, יושב שם. צד שני, ארוך גדול, ארוך בנשימה, גדול הסיבוב. כלומר, אני נושף ארוך, שואף, עמוק, נושף ארוך, צ'אה. יופי, עשינו את האגן, מפרקי הירך, עשינו אותם, עשינו אותם. נמשיך לעשות אותם, בכלל. עשינו אותם. כתפיים לאוזניים, and drop. מפה, רגע, רגע, כפות רגליים ברוחב הכתפיים. ברכיים כפופות מעט, כתפיים לאוזניים, ובנירידה, הברכיים מתכופפות. צ'ה, תרגישו את כל המסה נופלת כמו סלע. צ'ה, לתוך האדמה, אמרנו שורשים. צ'ה, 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 צ'ה. והתדר המהיר יותר. צ'ה, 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 צ'ה. זהו, זה רפור, זה קשר עם האדמה, זה חיבור. מתחבר גם לשמיים, שאיפה עמוקה. הרפיה. עוד אחד כזה. שקט פנימי, טרנקוויליטי, איזון מחשבתי. וואנס, שלמות. הרפיה.
ממשיכים. לטובת הכתפיים, אנחנו נהפוך את הכתבים של הכדור הזה, וואן, פאפאפאפאם. שימו לב מה שקרה פה, עמוד השדרה שלי לא נשאר איידול, לא נשאר כפו, בזמן היפוך הכתבים, עמוד השדרה הסתובב גם הוא, ובא ונח לו מעל העקב האחורית הזאת, כשהרגל הזאת התרוקנה. כשהפוך את הכתבים, עמוד השדרה עובר אל העקב השני, יושב עליו, ופה יש לי רגל ריקה. יש לכם את הקונקשן הזה? אז קדימה, וואן. דרמה גדולה, עמוד השדרה והספירה שבידיים. רק הזכרתי דוקים, זה המיינות. רגע אחד. חוק הכתבים ועמוד השדרה בו זמנית נותנים לנו ייחוד תנועתי. The body moves as one. למה זה חשוב? זהו שער, שער אנרגטי דרכו אנחנו עוברים אל עומקים, אל מעמקים. בואו נראה. נגדיל את הכדור, נגדיל את הקוטר שלו, נגדיל, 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 ונהפוך. באותו קצב שמתהפכים הכתבים, עבר משקל הגוף, ומה שיצרנו זה ברז, ברז עם תדר. אתם נועצים עקב, מתחילים להזרים את משקל הגוף אל הרגל הריקה, עד שהיא מתמלאת. וזאת ריקה. נועצים עקב ומזרימים. יצרנו זרם, הזרמה. אנחנו מזרימים את משקל גופנו כנוזל. נוזל שזורם. וואו. בואו נצמצם את הכדור, נראה אם זה עובד גם עם כדור קטן. כדור סל. טוב, אני אגלה לכם, זה עובד עם כל גדור בכל קוטר וכל גודל, זה עובר כי אתם בניתם קונקשנס במוח, נורונים, נורוטרנסמיטרים, יצרו סינפסות, יצרו קשרים חדשים, ונוצרו תעלות בזיכרון התנועתי שלכם, בקינטיקה. נוצרו סינפסות, נוצרו תבניות תנועה. זוהי תבנית תנועה שרבות מהתנועות שלנו יושבות עליה. תבנית תנועתית של קשר בין גלגל או כדור מסתובב, או דנטיין אצל הסינים, צ'קרה אצל ההודים, בספירה אצל Jewish model של 10 הספרות של עץ חיים. אנחנו מול היסוד, הספירה של היסוד, הלואו דנטיין. אנחנו הופכים אותו לאט. משקל הגוף זורם, נודד. מחולות נודדים מרגל אל רגל. יופי, אם הדרמה הזאת הסתדרה לנו, נחזור אליה, ונמשיך לעשות עוד כמה קונקשנס על הדרך. הפעם נוחז את הכדור, על הגבה ומתחת לפופיק. כופף ברכיים של הכדור הזה נשימה. הוא נושם. והקוטב הצפוני נע לאחור, מעל הגבה, מאחרי האוזן, ולעצור. זה נראה ככה. הידיים כמו מראה זו לזו. מסתובבות, מתהפכות, מחליפות מקום. אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת. שתיים, one, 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 להביט ביד העולה, one, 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 פעם פעם, one, one, one. כאן אנחנו מאירים את הריאות, תודות לשרירים הבין צלעיים, כל שריר בין צלעי נפתח ונסגר, תרגישו, תחושו, תפנימו, צ'ה, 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 פעם פעם, צ'ה, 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 צ'ה. נפרק זאת מוזיקלית, מה קרה פה, מה קרה מבחינת האקורדיאון, צד אחד נפתח וצד נסגר, נעשה זאת לאט, ונחוש איך כל השרירים הבין צלעיים נסגרים כשהיד יורדת.
וכאן, לעומת זאת, כשהיד עולה, כל השרירים הבנציליים פה נפתחים, כך שיוצא שצד נפתח, צד נסגר, צד נפתח, צד נסגר, בלי שאני אתכופף, עמוד השדרה נשאר ישר, ובכל זאת יש לנו נפתח, נסגר, נפתח, נסגר. רואים את זה? פעם ראשונה זה יצא עם קולות של ברווז. אחת, שתיים, אחת, הביטו ביד העולה, לא בי. אחת, שתיים, אחת, אני עושה איתכם ככה בשביל הכיף, אבל אתם מתרגלים את הצלעות שלכם. אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, פעם, פעם, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, פעם, פעם, אחת, פעם, אחרונה, סדרה אחרונה, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. נדע, וואו, כמה חמצן בדם זרם לנו לשרירים הבין צלעיים, לחבוק את השמיים, ניקח המון אוויר. נרפא, נשחרר, הבעיה. עוד אחד, שיפה. וואו, הרגשתם שמיים, אדם, אדמה, עוד אחד כזה. שמיים, אדם, אדמה, מה קיבלנו מהאדמה? כוח לצמוח. אגור לבן פורס כנף, צ'ה, זוכרים את הצעד, אמרנו נחזור אליו. עמוד שדרה עובד עם הידיים, העקבים מתמלא, מתרוקן, צ'ה, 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 צ'ה. מאיפה אני לוקח את הכוח לצמוח, להתרחב ככה למקסימום קשתות, קשת פה, קשת פה, מאיפה? אני יונק אותו ברגל שעומדת על הקרקע, לא הרגל הריקה, היא לא מחוברת. כשאני בא עם המשקל גוף אליה, אני דוחס עכשיו קפיץ, אני דוחס, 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 אני פה בסגור. ואז מתרחשת הדרמה, הפיצול של הידיים, אני מתחיל לנוק כוח מהאדמה, כמו אותו כוח שמרים אותי פה, שיקפיץ אותי אם אני צריך. את אותו כוח אני מנתב לתוך הגוף איקוולי, שהוא יתנפח כולו בשוויון. ואז כמו בלון שמתרוקן. והנה כאן, מאיפה אני אקח כוח לשאוב, להתנפח, לגדול, לצמוח, לפרוח? מפה למטה, אני יונק את הכוח מהאדמה. עם שאיפה. פה אני מרפא עם נשיפה. מאוד נוח ללכת עם הגרביטציה בכיוון למטה, תמיד עם נשיפה, עם שחרור. זה עושה את העבודה, הגרביטציה עושה את העבודה. והנה הכוח, מה שנקרא ground energy, אדמה. אמרנו אדם, שמיים, אדמה. אז לוקחים מהשמיים, מעבירים לאדמה, מקבלים כוח מהאדמה לפרוח, לצמוח, לגדול. צ'ה, צ'ה, צ'ה,
יוצא מעוף, עושים רגל לפנים, אל הנשר כשלנו, פעם ראשונה הגוזל עומד על הצוק ואומר, אני קופץ, אני קופץ, אבל הוא קצת פוחד. אומרת לו, אם הנשר קפוץ, אני קפוץ, על פחד. נשר כה. בסנפיים, וקופץ. ואוטומטיקלי הכנפיים שלא יודעות מה לעשות. קבוצה אז גם לאחור, נגמר לי המקום. 45 מעלות, רואה זה יופי, אם אני עולה עם הרגל פה, הרגל הזאת כאן, אני אעלה ישר, כלומר, הם לא יעלו לאותו כיוון, ברך וכף רגל, אלא עם 45 מעלות ביניהן, ואז אם זאת יורדת כבר 45, הברך האחורית תבוא ישר. יופי, יופי, נשרקי. נשרקי מביא אותנו אל העית. אמרה לי תלמידה ביום שישי, מזמן לא עשינו את העית. תלמידה מפארק הירקון, אמרתי יפה, אז נכון שאתם שותפים לעית. מה עושה העית? רגע, בשתי מילים, כי אתם יודעים, 12 animals, 12 animals מדובר על להתחבר להלך הרוח של בעל החיים. הלך הרוח של העית, כשהוא רוצה לעות על משהו, זה לפרוס כנפיים, אבל לצמצם אותם, בדיוק שיביאו אותו אל הנקודה, את הטרפיים שלו אל הנקודה, אל הטרף, אל ארוחת הצהריים, אל היכולת להביא מזון לבייביס שלו. גוזליו. אז אנחנו, עם ההלך רוח הזה, צריכים לעלות למעלה, להניח רגל, ופה חשובה העמידה, שימו לב מה טיבה של העמידה. אם רגל אחת ישרה, בדרך כלל נגיד שהיא ישרה לכיוון המצלמות, לא 90 מעלות ברגל האחורית, אלא עוד יותר, עוד 45, לשם. מה קיבלנו? קיבלנו מנוף פה ברגל האחורית, תראו את זה כאן. קיבלנו פה מנוף במשפק הזה ובברך, כן? את המנוף הזה אנחנו ממנפים באופן המעגלי הזה. העית נע במעגל, תמיד במעגלים, אבל כשהוא עט, מרפק עולה למעלה, וכשהוא יורד, יורד איתו כל הגוף לכיוון הברך, הוא עט, אתם רואים? כל הגוף עט. זה לא הידיים עטות, זה לא כוח ידיים. זה כל הגוף כולו. זה. זה. זהו, מספיק כמה כאלה כדי לחדד את היכולות של המפרקים. אני מסדר רגל קדמית לשם, רגל אחורית פונה לשם, שיהיה לי פה את המנוף הפעם, אני מסדר לי מעגל, מעגל קטן, אני מגדיל אותו, אני מגדיל אותו עוד יותר, המרפק יעלה יותר גבוה למעלה, הנה העית עת, מרפק לכיוון הברך, עמוד השדרה מתכופף, אנחנו כאן, אוחזים. אז זה צריך להרים, זה תמיד מפליא אותי לראות בסרטי נשנל ג'וגרפיק האלה, את העית יורד לתוך הוואלי, לתוך העמק, וחוזר עם גדי ללמעלה, או עם איזושהי כבשה ששוקלת, איך יש לו את הכוח בכנפיים, להניף את הכוח בכנפיים, לאחוז בה. אז הנה, אנחנו מתרגלים את זה. כמובן, לא לצוד גדיים, בעמק, אבל כן להסתער על המשימות היומיות שלנו, על המטרות שחשובות לנו היום, היום הזה, היום הזה ממש, לעוט עליהם, עם כל כובד משקלנו, במעגל. צריכים לעשות את זה פעם לכאן ופעם לכאן, אז צריך להיות ממש פתוחים כאן, ואז נשארים על המקום הזה, לא? זה יהיה.
אנחנו לא זזים מכאן, נשאר כאן נטועים בקרקע, תראו איזה אחיזת קרקע, יש פה משהו, שורשים, חבל על הזמן, איזה שורשים, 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 בואו נעשה לצד היאנג, תפיחות לצד היאנג, תודה, ותפיחות לצד היין, יין, יאנג, יין, יאנג, יופי, כאן, יהיה לנו גם עיגול לכאן, מעגל כזה, המרפק מוביל למעלה, מוריד למטה, כיוון הברך, וגם מעגל פה, מעגל, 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 ואז מרפק למעלה, יורד אל הברך. איזה יופי. בוא נעשה פעם לפה. לא, לא פעם, כי אז אין לנו את האנרציה הזאת של וואו, וואו, רולר קוסטר כזה, נכון? ואת, היית, עכשיו מה כל העוצמה? בואו נדבר צ'י, כוח. העוצמה נובעת מגרביטציה. גרביטציה, אני לוקח את משקל הגוף שלי, 72 קילו, אם אני חושב רק על פלא גוף עליון, יש פה איזה 50 קילו, אני את ה-50 קילו האלה נותן להם לצנוח, כמו הייתה פה אבן, סילקתי אותה, הנה, כמו האבן הזאת, ממש כך, רואים אותה? אני נעשה אבן, אותם 50 קילו שלי, פה, אבל רק ל... שבריר שנייה. הנפילה המיידית הזאת על הטרף, זה משמעותו של הצ'י ללא מאמץ. אנחנו בסך הכל הופכים להיות חסרי התנגדות לגרביטציה. זה הבאה, האומנות לחימתית שלו, של העית. אז יופי, הקפנו פה. מבחינה תרפיוטית, או-הו, אוהו, איזה יופי של טפח תנועה קיבלנו במפרקים, באגן כולו, בעמוד השדרה, אנחנו מסודרים. אפשר להמשיך לידי ענן, ידי ענן זה שקט נפשי, ידי ענן זה שקט פנימי. שוויון מחשבתי, השתוות הנפש. מה שעובד לכם, equanimity, השתוות הנפש, balance פנימי, שוויון מחשבתי. יד למטה במים, יד בשמיים. עדים עולים מן הים, עדים עולים מן הים, עתי שלג יורדים למטה, זה מה שחשוב, הסינכרוניזציה בין שתי הידיים שלכם, וגם בינכם לביני, ברגע הזה שיד עולה יד יורדת. אם נכנסתם לסינק ברגע הזה של יד עולה יד יורדת, אנחנו בסינק, בסינכרוניזציה, והתאמה תנועתי, והרמוניה. מנגנים ביחד. אני מגדיל את טווח התנועה שלי ומגיע עוד יותר רחוק הנה, 180 מעלות. נכון, אל מול המפרק ירך שלי. יד עולה, יד יורדת, אני אעשה אותו דבר בצד שני. אני אתן לענן לטוס בשמיים עד שעמוד השדרה שלי ב-180 מעלות הנה. יופי, ברכיים כפופות, איזה טווח תנועה, איזה ספקטרום נפלא לעמוד השדרה בחיבור שלו למפרקי הירך. לשבת, יש לנו פה תנועת spiraling down, ואז תנועת spiraling up, תחושו זאת בכל ישותכם, spiraling up, spiraling down, spiraling up, spiraling down. יופי, יופי.
יופי, בואו נוחז שמונה. שמונה קטנצ'י כזה, קוטב דרומי למטה, קוטב צפוני למעלה, זוכרים את היפוך הכתבים ועמוד השדרה, המוזרם, המזרים עצמו מצד אל צד. עמוד השדרה, בואו נתחיל ככה, שיהיה מסודר. נתחיל באיזון, ברגע שאני אהפוך את זה לכאן, עמוד השדרה שלי יושב על הרגל הזאת, מה קרה? הרגל הקדמית נסתה ריקה, הופך הנה, והיא ריקה, זאת ריקה. אז רגע, זה להזכיר לעצמנו את ההזרמה הדו-סיטרית הזאת, הזרמה דו-סיטרית, שאיבה כוח מהאדמה, חזרה מהשמיים אל האדמה. יופי. אם זה הבסיס שלנו, ניגש לשמונה. עכשיו השמונה, אני מוציא את הפקק למטה, וכל העסק מתחיל לזרום, כמו שמונה גדול, לא כל כך גדול, שמונה בינתיים בינוני. אבל יפה, חלק, זורם. יופי, יותר גדול, נטפס גבוה, והנה פה השקיעה, לחסוני. מהאדמה נעלה למעלה גבוה, זה ground energy up, water energy down. Ground energy up, water energy down. עולה ענק, גלגל ענק, השמונה שלי. expanding, מתפרע איזה גודל, שם. יד שנייה. יד שנייה, אני מתחיל איתה למטה, הופך את הכתבים, מוציא את הפקק מלמטה, זורם בשמונה. שמונה שהוא מול את החזה שלי, אל הבטן, קוטר מרצפת האגן עד לסנטר, זה קוטרו. בואו נרחיק את העסק מהגוף, שוב אותה יד קדימה, נרחיק, כלומר השמונה לא יהיה כאן, ממש קרוב אליי, אני מרחיק אותו מהגוף, זו תנועה אחרת לגמרי, תרגישו. שרירים אחרים. סטרנום, מתגמש לו. מה זה מתגמש? זורם. הסטרנום שלנו הופך להיות כמו מפה על התנור. אנרגיה עוברת דרכו בחופשיות רבה. יודע להתנפח, להר, ולרדת למטה, צו, הר, לעלות גבוה, צו, שמונה ענק גדול ויפה, יופי, יופי לנו, יופי, בואו נשחרר. כן, זה הזמן לקחקח ולשתות. תמשיכו לשחרר, המשיכו, המשכנו. המשיכנו. כן, יופי, וואו, נדע. לעצור. Find the movement in the stillness. Find the movement in the stillness. נעצור לדקה אחת את האימון השלדי, השלד שלנו עכשיו, יעמוד על מקומו. אבל בתוכו לא נעצור את האימון הפנימי של לב ריאה, של מחזור הדם, של המפעל, של כדוריות הדם האדומות במח העצם. Find the movement in the stillness.
זאת הדופק, להרגיש, לחוש, לא לחשוב, להרגיש ולחוש, לא לחשוב. אם אתם מרגישים שאתם נעשים כבדים, זה מצוין. כי הגרביטציה אומרת לכם, הלו, מה קורה פה? תורידו ידיים, בואו איתי ותראו איזה כיף. נגלוש. מצח קדימה, ידיים צפות אל פני המים, בוץ פנימי שוקע, נגלוש על הציר האנכי, גבי הגרביטציה. אתם בתחילת האימון רצינו יותר, לגלוש יותר עמוק, להעמיק שורש, עכשיו אפשר לשבת על קשת גדולה ויפה, לפתוח כאן, ידיים צפות אל פני המים, עוד פנימי שוקע, וואו, איזו מסה. איזו מסה שאני, כמה נוזלים. כמה נוזלים שאני, מפלי מים, גייזר, מפלי מים, גייזר, יופי, אתם עובדים, לעמוד כאן טי, אמין אל שייפ, לי זה היה ככה. אל שפ, ריש, ריש, אתם רואים את ה-90 מעלות פה, ואז צד שני. לשבת, 90 מעלות, לשבת. זה הכנה לנחש. רוצים להיכנס להלך הרוח של הנחש, הנחש יודע להתפתל מאיפה לאיפה, מכאן, מהרגל עם השורש העמוק, לעבר הרגל הרקה יותר. ומתפתל למעלה, מתפתל למטה אל הרגל הריקה, זאת תומכת, כן? 90 מעלות, זאת ישרה. אני נכנס עם ראש הנחש לבית השכי, וזורם לאורך היד, עובר את הברך, ואז שורש כף היד מסתובב לו כלפי מעלה. איזו הברגה, איזה ספיירלינג, איזה קויל, פיתול פנימה ולמעלה. פנימה ולמעלה. צ'א, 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 צ'א. כן, כן, לעשות את זה ולא לתת לגב להזדקן. 1, 2, 3, פעם פעם, 1, 2, 3, פעם פעם, 1, 2, 3. Bam bam 1 2 3 bam bam 1 2 3. זה גם הנחש, דרך אגב, זה אני אומר 1 2 3 bam bam, כאילו שאנחנו באיזה קייטנת, אבל זה הנחש עושה, הוא חוטף פה, מקיש, הוא חוטף, יש פה איזה יד זדוני שיוצאת וחוזרת, אבל חלילה למה זדוני, אחלה יד, המעגלים, תראו איזה יופי המעגל. אני יוצא וחוזר במעגל ב-S. אני יוצא מקיף וחוזר, כלומר יצרתי פה שובל כמו האות S. סימן שאלה, יותר מסימן שאלה, S, הנה, חזרה אל הגוף. רואים, הקפה חזרה. כלומר, מי עושה את הסיבוב הזה? לטובת מה זה טוב? לטובת עמוד השדרה. כי עמוד השדרה, תראו, הוא לא נשאר במקום כמו זה, 1, 2, זה לא תנועות ידיים, אני לא איזה... אני נותן חופש תנועתי לעמוד השדרה שלי. וואו, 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 וואו. פעם לפה, פעם לפה, פעם לפה, פעם לפה, פעם לפה, פעם, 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 פעם. צ'אם, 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 צ'אם.
יופי. ידיים גב אל גב, נפתח את הלב. נרד הנה, בוא ניגע בקרקע, בוא ניגע, ניגע, זה ברכה. ניגע בקרקע, נעלה פה במרכז, באורך עמוד השדרה, ריץ' רץ', נפתח אותו. לב גדול, ענק, שוקע אל הקרקע. נאסוף. כן, נכון, השם של התנועה בספר שלי נקרא Looking for the Moon in the Sea. It's okay. הפעם, לב גדול. כי מה קורה? גם על הקרקע, כשאנחנו נוגעים עם ידיים בין העקבים ואוספים את הירח מהאגם, גם התנועה היא צורה של לב. אם אתם עושים את זה על החול בחוף הים, תראו איזה יופי של לב נוצר מתחתיכם. אז הנה, זה פתיחת הלב. אנחנו עושים את הלב מהקרקע, מביאים אותו אל השמיים. לגעת בקרקע, לאורך כל תנועת הלב, לגעת בקרקע. יופי, יופי. תנועה מבורכת, עם המון כוח לעמוד השדרה. המון כוח יניקה של צ'י מהאדמה. מעולה. בואו ניגע במעגל האנכי הקדמי. מעגל שמסתובב כאן בתוכנו והחוצה. וואן, פאפאפאפאם. וואן, פאפאפאפאם. וואן, פאפאפאפאם. וואן, ולאחור. לאט יותר. פה אנחנו בכוח ספיגה. אנחנו סופגים את משקל הידיים אל הגוף. סופגים, סופחים ומעבירים לאדמה, לא נתקע בתוכנו, זה חולף, חולף דרכנו. חיבור של עובר וחולף, עולף, בעין, זה עולף דרכנו. צדשים קדימה. שאיפה, ושאיפה, שאיפה, ושאיפה, וכעת לאחור, בשקט, זה חלק מהקול דאון שלנו, נכנסנו לעשר דקות האחרונות, נכנסנו לאזור הדמדומים של הקול דאון, אנחנו מאיטים את קצב התנועה, ומאיטים את קצב הנשימה. נשיפה ארוכה, צ'ה. תוצאה היא כניסה לגלי אלפא. שאיפה עמוקה. הצ'י עובר דרכנו גל גדול אל האדמה. מהאדמה, הכוח של האדמה דוחף אותנו מעלה. אל השמיים, ומהשמיים על הגרביטציה, חזרה אל האדמה. שאיפה עמוקה, הרפאיה. שאיפה עמוקה, ברגליים יחד מקבילות, תראו, ממשיכים את אותה תנועה, בדיוק, אבל לא בדיוק, כי אין רגל אחורית ואין קדמית. כעת כל העסק כולו הוא fire energy up and water energy down. Fire energy up, חום עולה, יודעים זאת כולנו. המבול בא משמיים ושוטף מלמעלה למטה על הגרביטציה. חום עולה, fire energy up, עדים עולים מן הים.
עזרה לידי ענן, הפעם הענן עולה גבוה, גבוה מעל ראשנו, עדים עולים מן הים, פתיתי שלג חוזרים אל הקרקע. ענן גבוה, גלים במים למטה, חום השמש, עדים עולים מן הים. אם אתם רוצים לבנות קונקשן נחמד, חיבור נחמד, וכדי לעלות מה זה fire energy up, זה לא היד עולה, זה כוח האדמה, אנחנו דוחפים את האדמה, זה ground energy למעשה, fire energy up זה ground energy, זה לדחוף את הקרקע עם הרגל הזאת ולתת ליד לעלות גבוה. פה אני משחרר את ההתנגדות לקרקע, אבל בו זמנית הרגל הזאת תעלה את היד הזאת למעלה. קומה זאת עבודת רגליים שמחוברות לאדמה, וידיים מחוברות לרגליים, מחוברות לשמיים. אתם מבינים איזה קונקשן יש פה? איזה חיבור מדהים. איזה חיבור מדהים לשמיים בארץ. תרגישו אותו ברגליים, תחת לרגליים, בשורשים העמוקים שבניתם באימון. בכוח להזרים את משקל הגוף מרגל אל רגל, ללא מאמץ. בקלילות. מצייר שמונה עם עצם הזנב בין כפות הרגליים. תולה את הכנפיים לקירור על עץ הבמבו, והנה בא משב של רוח, שאיפה עמוקה. אתה מתיישר, קודקוד עולה למעלה, ובבת אחת הכל שוקע על הציר האנכי, מאין סוף למעלה לאין סוף למטה. ושוב גב עגול, רוח, מניפה אותנו מעלה. ושוב גב מתיישר, חוליה על חוליה, proper alignment, שאיפה בעלייה. הרפאיה, שאיפה בעלייה. הרפאיה. רוח קלה, גב עגול. מתיישר ושוקע. רגליים ביחד. נכון, יש לנו יין ויאנג, העצם בתוך השקע. למי שאיתנו כאן פעם ראשונה. ברכיים צמודות, כפופות קצת קדימה, יש לנו כיסא ארגונומי. אנחנו נסגרים ונפתחים באהבת חסד. נעירים את שריר הנפש. נסגרים ונפתחים בחמלה. נסגרים ונפתחים בהכרת תודה. למעלה, פעם אחרונה, בן נמסטה, שלום עושה. תודה, תודה, תודה. תודה לכולם. קחו את האנרגיה הזאת טובה לתוך שגרת יומכם, לכל משימה, לכל מטלה, לכל הרגעות. השקט שבפנים והסערה שבחוץ. תודה. מי נשאר פה עד הסוף? גיבורי התהילה, גיבורות התהילה, לימור, מרב, שושי, רינה, רחל, אלי, כל הכבוד, כולכם כאחד, איזו דבוקה, איזו חבורה. להתראות, יום נפלא שיהיה לכם.
ככה זה בחיים, האימון צריך להסתיים, למרות שמבחינתי ממש כאילו רק החל. ממש כאילו רק החל האימון. אפשר לעשות את זה יום שלם. אז נתראות ויום טוב.